לאופריטילה שלנו יש יום הולדת, וכך כל זה התחיל. הכנו לה עגלה, ואני ממתינה להנקה לאחר הלידה. והנה סבתא יפה ואבא שמוליק כל כך מתפעלים ומתמוגגים מיופיה, וכאן אופריטי כבר נוהגת. והנה היא מחופשת לכיפה אדומה, וכאן היא עם הטלטלים היפהפיים, למרות שהיא לא כל כך אוהבת אותם. ובאורח פלא, פתאום השיער החליק. והנה היא למדה לשחות בבריכה, והיא אף שיחקה כדורעף בסלון, והאירה את כל העולם עם עיניה היפהפיות. אופר היה הבחור במשפחה, והנה נוספה אליהם אופירה הקטנה. אופריטי טיפלה באופירה ממש כמו אימא. והנה נקראנו להציל את אמריקה הלטינית, וכולנו נחתנו באמצע העולם בביטד דל מונדו. ואופרית התחילה בית ספר חדש עם חברים חדשים, ויש לה גם חבר חדש, הכלב לינדו, והיא רכבה על פוני, וגם על האימא של הפוני. והנה היא למדה לצנוח עם מצנח, וכאן היא צונחת ממש אל תוך הים. היא החליקה על הקרח לבד, ועם כל בני המשפחה, ועם החברים, והיא אף למדה לנגן על אורגן חשמלי. היא עלתה לפסגת העולם באקוודור, והיא ביקרה עם משפחתה בדיסנילנד, והיא למדה לרקוד ריקודי פלמנקו, והנה המשפחה בהרכב מלא. היא טיילה עם אחיה באופניים בפארק הקרולינה שבקיטו. והנה הם שתים בסירה באגם שבקווינקה. היא מתאמנת לקראת קפיצת כל המשפחה ממפלי הניאגרה. היא שדדה בנקים יחד עם כנופיית השודדים, והיא הקימה את להקת הזמר אשר נקראה בשם לוס קקמייקוס, אשר ליפתה בשירה את הזמר הידוע והמפורסם דון חוסה דלוס בראשוס. היא הלכה גם לתנועת נוער בקיטו, אבל היא הייתה צריכה לחזור ללימודים. היא הצטיינה מאוד בלימודים, והיא אף קיבלה פרסים. והיא נכנסה יחד עם אופר לחבורת ה-Honor Society. היא סיימה את לימודיה בטקס מפואר מאוד ומרשים, והיא אף קיבלה כובע של פרופסור. בטקס השתתפו כל בני המשפחה, ואופרית הייתה גאה מאוד.
והנה נגמר חול, הזמן לחזור לארץ. אופרית חזרה לישראל והחלה את לימודיה באוניברסיטה. והנה חגגנו את יום הולדת ה-20. היא מקבלת חיבוק חזק מאימא וברכה מאבא שמגיעה בפקס מחול, וחיבוק חזק מאופיר עלה. סיימה קורס קצינות בצהל ושמרה על קשר טלפוני עם ההורים בחול. מצאה חבר נאה, גבוה וחכם. הם התאהבו והתחתנו. פתאום היום כני שלי עכשיו, כמו השיר, אולי מתוכי, עולה בכל כוחי, כמו השיר. והאימהות כל כך מאושרות, ויוסף מקדיש לה שיר אהבה שלמד במיוחד, והם רקדו, והאורחים שמחו, ובני המשפחה התרגשו, ובני הדודים הצטלמו. אופריטי נוהגת עכשיו באוטו אמיתי, ואבא גאה ומאושר. והנה הצטרף עומר המקסים. וגם אורון הצטרף למשפחה. והנה הם למדו לשחות בבריכת השחייה אצל סבא וסבתא, ואופרית כל כך מתמוגגת. וסבתא חנלה טסה לטורונטו להיות לצידה של אופרית לקראת הולדת הצאצא החדש. סורן המדהים. מצטרפים לברכות כל בני המשפחה על פני הגלובוס. לא 50! ארבעים! כולנו אוהבים אותך, אופריטי.